לי יש שלוש נקודות שאני רוצה להתייחס אליהן. הדבר הראשון, אני רוצה להביא בפניכם את העובדה המרה שבציבור הישראלי, יהודי לפחות, אין תחושת דחיפות. שום דבר לא בוער. ההרגשה היא שהכל יכול להמשיך כפי שהוא. אני לא מדברת על מי שיושב כאן באולם, אני מדברת באופן כללי. יש לזה כמה סיבות. א', הפרוספריטי הכלכלי, בגדול, המעמדות הבינוניים, מצבם טוב, מאוד טוב, תודה. ולכן אין להם בכלל תחושה של הכיבוש יש מחיר, או לאי השלום יש מחיר וכיוצא באלה. עם הירידה בפיגועים, ואני לא רוצה שישימו אותי בזה שאני אומרת שצריך לחזור לעניין הפיגועים, אבל עם העלייה בתחושת הביטחון האישי, אפשר לנסוע באוטובוס, אפשר ללכת לקולנוע, אפשר ללכת לקניון, פרוספריטי פלוס תחושת ביטחון גורמת לזה שהצעקה כל הזמן של השמאל שחלון ההזדמנויות נסגר, יש הרגשה של זאב זאב, אלף פעם צועקים, לא קורה שום דבר, בסך הכל אנחנו מסתדרים לא רע. בסיטואציה הזאת מאוד קשה לגייס את הציבור לאיזשהו מהלך בכיוון שללא ספק יש לו מחיר, זה גם מחנה השמאל מודה, יש מחיר לשלום, ואת המחיר הזה כרגע אי אפשר לשכנע לשלם ציבור שלא מרגיש שיש משהו שנושף בעורפו. זאת נקודה אחת. שנייה, אני רוצה להתייחס לעניין שאלה דדה בן שטרית, וזו השאלה מה יצא להם מזה. אני רוצה להזכיר לכם שבתחילת שנות אוסלו הדבר העיקרי שיצא זה שהעבירו מפעלים לאירביד, וזה נקשר בתודעה הציבורית של שכבות אוכלוסייה מסוימות בזה שהשלום הוא אג'נדה של עשירים או של המעמדות היותר מבוססים ושהם ישלמו את המחיר. זה נצרב בתודעה, אם משהו נצרב בתודעה, זה נצרב בתודעה. ואם תקראו את המקומונים של אותה תקופה, אתם תראו שהם בפירוש מזהים את השלום, אם לא רק לא מה יצא לי מזה, למה ייקחו ממני כתוצאה מזה, במסגרת המהלך הכללי, איפה אני אפסיד מזה? זה מקובע מאוד מאוד עמוק, אין לי תשובה איך משנים את הקישור, את הקשר הגורדי הזה, איך חותכים אותו, וזה מתקשר גם לנושא של פינוי התנחלויות. אני לא מדברת כרגע על ההתנחלויות האידיאולוגיות, אני לא מדברת על תפוח, לא על מעון, ואפילו לא על בית אל. אבל חלק גדול מההתיישבויות העירוניות הגדולות, זה הייתה הדרך היחידה של אנשים מהמעמדות הנמוכים והבינוניים נמוכים לשפר את תנאי חייהם. והתחושה שלהם עכשיו שפינוי ההתנחלויות, שוב הם ישלמו את המחיר, כי הם יחזרו לפרברים של בת ים ושל חולון ושל כל המקומות האלה, שלא היה להם שום אפשרות להגיע לבית עם גינה. והם רואים בזה חלק מהקונספירציה של להחזיר אותם, וזה משקע בגוש קטיף אגב, זה משקע ליוצא גוש קטיף, שהם חזרו להיות חובי עצים. כן, המיצוב הנמוך שלהם בחברה הישראלית ויש לזה מחיר. והדבר האחרון, אני רוצה להתייחס לרעיון של המועצת חכמים הזאת, או איך שנקרא לזה, שאני קראתי לזה הקהילה האפיסטמית שצריכה לנסות להביע איזה רעיון. יש משהו שכאן צריך להביא בחשבון. גם אם זה יעשה ואם זה יעשה מוצלח, יש דבר אחד שמחנה השלום יצטרך להסכין איתו. הוא לעולם לא יקבל קרדיט על הרעיון הכי גדול שהוא יוליד. זאת אומרת, בגלל הזיהוי של מחנה השלום עם קבוצות שיש כלפיהם דינמיקה שלילית בציבוריות, יכול להיות שיקנו את הרעיון, אבל קרדיט לא ייתנו. ולכן אני רוצה להגיד, המחנה הזה צריך להיות מחנה ממש, אם תרצו לצורך העניין, נטול אגו. זאת אומרת, הוא יצטרך להציג משהו. כן ולא, כן ולא. חלק מהמרירות היא בדיוק מה ש... כולנו יש לנו אגו מאוד גדול במקומות האלה, והרעיון שאנחנו נצליח להנפיק משהו ואחר כך מישהו יגנוב לנו את זה ולא נקבל שום פוטנוט, זה דבר שמבחינה ארגונית, מבחינה אישית, מבחינה פסיכולוגית הוא מאוד מאוד קשה. אז צריך לדעת שאם הולכים על זה, יש לזה מחיר, תרפיה ארוכה אחר. כן, זו דרישה שלדעתי יהיה מאוד קשה לעמוד בה.